ערב טוב, מה שלומכם? הכל בסדר? כן? תראו מה זה ישראלים, זה מדהים. אתה אומר הכל בסדר? תצחיק, נצחק, עזוב, עזוב. האמת, אני חושב שהערב הזה זה ערב שמראה את הצד היפה בעם שלנו, וכל הכבוד לכם שבאתם ותרמתם. באמת, מכל הלב, וזה באמת, זה דבר אופייני לנו העניין הזה. זה החלק היפה במדינה. יש גם את החלקים המבאסים במדינה. תודו, יש דברים מבאסים, אני אפריד אתכם. היא נלחצת. יש דברים, אני לא באמת אפריד אתכם, נשמע, זה בסדר. יש דברים מבאסים במדינה, באמת, תודו, אתה נכנס בארץ לים, המים קרירים, נעימים, סבבה, אתה מרגיש טוב, פתאום אתה מגיע לאזור חם. עכשיו, בינינו אנחנו יודעים מה זה אומר החם הזה. עד שתראה לידך ילדה קטנה מבסוטית. אמא יצא! יש גם תחים מפגרים בים, מכירים את אלה, עומדים על שפת הים, לוקחים צדף, שומעים את הים! אתה ליד הים מטומטם! תעמוד ליד בית קפה, תשמע בית קפה. לא, יש דברים מבאסים בארץ, תודו, באמת, תודו, יש דברים שזה רק אופייני לנו, חרדים, לא אופייני לנו, זה משגע אותי. מכירים את החרדים שכל דקה באים לך תפילין? 2 דקות תפילין תעשה מצווה, בחייך. מכירים את זה? 2 דקות תפילין תעשה בחייך, 2 דקות תעשה מצווה, בחייך, 2 דקות, אני מת לבוא לחרדי, 2 דקות חזיר, מה הבעיה, נו? איזה פלייבוי מצווה, מה הבעיה? גם אני מת לראות חרדים פרחים, אין כזה דבר. הוא לא, מה הוא יגיד לך? אני אזן אותך בעזרת השם, מה הוא יגיד לך? גם חרדים לא מקלל. חרדי תסלחו לי, כן, לא יגיד לך לך תזדן, יצא לו כזה, יאללה, לך פרורבו. לא, יש דברים מה לעשות, זה אופייני לנו, חבר'ה, זה אופייני לנו, דברים קטנים, בכביש, איך הישראלים נוהגים, זה לא להאמין. הייתי עכשיו בחול, שם הבן אדם מאותת, בא להיכנס, נותנים לו להיכנס, בארץ יש גישה מפגרת כזאת. זין אתה נכנס, למה? מין תחרות מטומטמת שכזאת. מי שעומד בארץ ברמזור, יתחלף לירוק והוא לא שומע צפצוף? אין. כאילו זה שמאחוריך מחכה, אדום, כתום, ירוק! זה דפוק. זה פשוט עם דפוק. תודה. לא, גם זה אומר, רמזור ירוק, תראו לך מפרשים דברים אחרת בכביש, רמזור ירוק מהבהב. זה בכל המדינות בעולם אומר, תעת, כי רמזור עומד להתחלף. שים גז, אתה מפסיד אותו! מה זה להפסיד רמזור? זה דפוק. אורות חירום באוטו, זה אורות חירום. בארץ, שנייה אני קונה סיגרות בקיוסק. מפרשים דברים אחרת, אין כניסה, בחייאת, זה אין כניסה. אצלנו, חוץ מרוורס. זה הגישה, למה? כאילו, באתי מאותו כיוון. שכחתי, חזרתי. אני גם בכביש מודה, אתם יודעים, הדברים שהכי בסריגות בכביש זה לראות את הנהגים החדשים או את הנהגות החדשות, שהם נורא לחוצים בדרך כלל, נורא מתרגשים. שאני רואה בדרך כלל נהגת חדשה כזאת, ככה נהגת לחוצה וזה מתרגשת. יש לי תחביב, אני מודה, אני קצת מניאק, לפעמים יש לי תחביב. אני רואה את הנוסעת מעולה, נוסעת פיקס, אני אוהב סתם לעצור לידה, לעשות לה כזה, שוגעת! אתה רואה אותה כזה, היא לא... תנסו את זה, זה גדול. נורא כיף. או למשל, נורא כיף ברמזור לשאול מישהו שאלה שאתה קולט שאין לו חלונות חשמל ברכב. אתה רואה שעה כזה. בתל אביב בכלל, שאני רואה מישהו מחפש חניה בתל אביב, זה התענוג הכי גדול. מוציא את המפתחות, מתחיל ללכת ככה. ההוא אחריך באופטימיות. עד הבית הוא מגיע איתך, עד הבית. אתה עולה הביתה, אתה רואה אותו סמק. יש דברים רק לנו. סופר זה משגע אותי. באמת, יש דברים בסופר רק אצלנו, אתה נגנב. קודם כל, יש את ההבדלים, יש את הסופרים המפוארים האלה בתל אביב, הענקיים, ויש את הסופרים הפרשים. עכשיו איך אתה מזהה את ההבדל? בסופרים המפוארים יש קרוז כזה מקצועי, מי קרוז כזה מקצועית כזאת? הקשיבו, שמפו חינם על כל קניית סכו"ם. זה נשמע מקצועי. בפרשים, מנהל הסופר עושה לך פתאום כל 5 דקות, עוד 10 דקות יוצא לחם. רוצו באמא שלי, עוד 10 דקות. גם מה שרס לך בסופר, נכון, יש את הקטע של האגוזים והשוקולדים, עכשיו כולם תואמים, בינינו, כולם, אל תשחקו אותם, כולם תואמים. עכשיו כל הישראלים תואמים, לא נעים לך לתאום כי אתה מרגיש כאילו יגידו שאתה גנב, לא נעים לך, אתה קולט מצלמות וזה לא נעים, אז כל אחד עושה כאילו פרצוף, כאילו הוא שוקל לקנות, נכון, את העניין הזה, כולם נהיים פתאום שחקנים דרמטיים בסופר, כל אחד תואם כזה, לא, אני אוותר, לא. אתה יודע,
זה דפוק, לא, יש דברים דפוקים בארץ. אתה נכנס בארץ לסניף בורגר, זה בכלל לא רץ אותי. מטר על מטר, למה מיקרופון? הבן אדם פה. חסה, למה? זה לעצבן אותך, אתה רואה איזה ילד בן 15 מתלהב ממך צ'קונים, אתה רוצה בורגר, בורגר! אתה רואה אנשים בשוק. משהו נוראי. והבית ספר והצבא זה גם דברים מופיעים. יש פה חיילים היום? יש פה תרומה, מה הם יבואו? זה כל המשכורת. באת נשמה? את הגעת? כן? מי שלי עם ההורים או את? את האמת. אל תהי זונה. נו. מה? מה ההורים שלך עושים? אפשר לדעת? אי אפשר לדעת? מליינים, נכון? יש לך פרצוף של אבא עושה המון. הנה, ידעתי, איזה חמודה. אני רואה אותה הולך ברחוב, נופל 100 שקל, לא משנה. חניב את המליינים האלה. בניינים ענקים, אין מעליות, נכנסים הביתה ככה. שגר אותי. רק זה אני אשאל אותך. בית פרטי או בניין את גרה? פרטי, אה? יש שכנים ברחוב? איך אני מקנא בילדים העשירים האלה, יאללה. יש פה חיילים, חוץ מחיילות? חיילים יש? אין פה, נכון? סטודנטים? איזה חמוד, איך אתה גאה? אני חכם. מה אתה לומד? אוטומציה ובקרה. אוטומציה ובקרה? אח שלי, מה זה אורט? אתה לומד באורט? סטודנט? עבדו עליך. אתה לא סטודנט, נשמה. אתה תלמיד בית ספר. אתה תלמיד בית ספר. כאילו באו לו ואמרו לו, אתה סטודנט. אבל אני בן 13. אתה מכונן. כל הכבוד לך, סטודנטים אמיתיים יש? אני אוהב את הסטודנטים במכללות, זה הכי הורס אותי. למה? כי באוניברסיטאות הכי מסכנים דרך אגב זה אלה שלומדים מדעי המדינה. כי תמיד יש את החבר המנקית של אמא שלך שתגיד לך מיד אחרי זה, ומה תעשה עם זה אחר כך? מה תגיד, אני מטומטם? מה תגיד? כאילו מה? אתם יודעים איך מזהים את המטומטמים בפסיכומטרי דרך אגב, במבחן הפסיכומטרי. זה אלה שיוצאים מהמבחן ככה. זה לא משקף. אתם יודעים את המעות. עכשיו, מה שבאוניברסיטאות זה שכאילו במכללות למשל יש 8 תארים בתואר אחד, נכון? יש 1000 תארים, זה כאילו אומרים לך בעל הבית השתגע, היום מבצע קרימינולוגיה, זה משהו מטורף. את רואה תלמידה הייתה הכי סתומה בכיתה שלך, אתה אומר לה, מה את לומדת? מנהל עסקים רפואה קרימינולוגיה, טכנולוגיה, משפטים כללי. ואז אתה מתקיל אותה, איפה את לומדת? עושה לך כזה, מכללת חמת גדר, מה... גם הנתוני קבלה של מכללות אתה נגנב, אתה מצלצל, סליחה, מה נתוני קבלה שלכם? יש לך תעודת זהות? אז אני חייב להבין את הרכב הקהל. אתה איך קוראים לך? רועי, בן כמה? 17. מה עושה? סטודנט? תלמיד בית ספר? מאיפה אתה בארץ? רמת גן. אתה מרמת גן? אוהל שם. זה שם נורא לבית ספר, אוהל שם. זה כמו טקס זיכרון תמידי. נכון? התלמידים נכנסים לאוהל שם? צלצול ספירה? לא. היום הצלצולים זה אחרת, שאני הייתי תמיד היה צלצול כזה היום, ילדים יוצאים מהכיתות הכל כיף. יש גם מורות כוסיות בבתי ספר, זה נורא, נכון? יש מורות פצצות, אני הופעתי ברמת גן, לא יודע אם באוהל שם, איפה הייתה מורה הופעתי אצלכם? הייתה שם מורה לספרות פצצה, חבל על הזמן, נראה לי תלמידים הולכים לשיעור שלה כזה יוסי, אתה בא לי שיעור ספרות? דני, מה קראת על ספרות? ספרות חשוב! איפה? לי הייתה מורה פוזלת עין פה. נכנסה כל בוקר לכיתה, בוקר טוב, זה הקבוצה. אמרתי לה, מורה, למי את מדברת? ואז היא אמרה משפט שהיא פוזלת, אומרת אותו, זה הכי מלחיץ שבעולם. מי שאני מדברת עליו יודע. 8 קמו. אבל אתם יודעים, מה שהכי באמת לסיום יפה בארץ זה העניין של החיילים, כי זה משהו נורא אופייני לנו, בעיקר החיילים הקרביים. אני כל כך אוהב אותם, למשל חיילי שריון, אתם יודעים שהם יוצאים פעם בחודש הביתה? אתם יודעים את זה? כולם נורא קשה. לא, באמת, חייל שריון חוזר הביתה ככה, איזה קומה אני? היה לי חבר שריוני חזר פעם בחודש הביתה, כל פעם שהוא חזר, חברה שהייתה במחזור. לא, זה מבאס, זה לא נעים. יש את הקרבים, חוזרים, אתה רואה את המרדמים על החלון באוטובוס, לא משנה מה הם נרדמים באטרף על החלון.
מבסוטי, לך ישנת, אחלה, אתה מבסוטי. יש את הג'ובניקים, שמים כובע דובון על הראש, לרפד את המכה מהחלון, פקם, והכי מזכיר, בכלל, הבנות בצבא, זה הכי מצחיק אותי. בנות בצבא, יש לכם את הסרטי ההדרכה האלה שעושים לבנות בבקו"ם. יצא לי פעם לראות סרט הדרכה כזה, זה הדבר, עושים לך את ההרגשה כאילו הצבא, זה הדבר הכי כיף בעולם, נכון? הייתי ילדה טובה, אחרי גיוס, נכון? זה דפוק, תמיד זה כזה קריין כזה, יום הגיוס הגיע, היום תהי חיילת בצבא הגנה לישראל. אתה רואה אחד כזה, אני כל כך מאושרת. בדרכך לגיוס תעברי שרשרת חיול, הכוללת בין היתר חיסון. יש כאלה יפרשו את החיסון, לא נכון. הגעת לשלב הרעיון האישי, שהם ישאלו אותך מה את רוצה, מה את עושה בחיים. אני סטודנטית לאוטומציה ובקרה. ברעיון האישי ישאלו אותך מה את רוצה לעשות. אני רוצה להיות מדריכת חי"ר. שובצת כפקידה בקריה. שם תעשי תפקידים מגוונים ומעניינים. בין זנונים. לעתים בדרכך לצבא תפגשי בשוטר צבאי. אל תיבהלי משאלותיו המביכות במקצת. מה זאת אומרת למה לא מגולחת? הקפידי לענות תשובה הגיונית. אני לומדת אוטומציה בבקרה. לעתים בדרכך אני רואה אותך חוזר הביתה שבוע, אבל לא אמרת לי שאני לא סטודנט. לעתים בדרכך לבסיס תפגשי ברס"ר, אדם עם שפם גדול ושכל קטן. אל תיבהלי אם הוא נותן לך הוראות לא כל כך הגיוניות. אבל איך אני אסתדר שתי שולחנות בחץ? אבל באמת לסיום, החייל שהכי קינאתי בו זה חיל אוויר. באמת חייל נורא מושחת, תודו. יש לכל חייל סטיקר שחור עם השם שלו, יוסי קץ, טכנאי מטוסים, אבי קץ, סתם רבת, יש כאלה. יש להם בורגר קינג בבסיס, אתם קולטים בתל אביב יש בורגר קינג? כאילו מה קורה בשעת מלחמה? בא המפקד עושה להם חבר'ה, לא לדאוג, יש מנות קרב, ארוחות וופר. אתה רואה זה גמד, המפקד אפשר להגדיל את הארוחה. גם כל הטייסים, איזה שמות יש להם? ברק, סניר, בלעם. אני מת לראות טייס בוזגלו, אני מת לראות. טייס פאר, ווארש כזה, אלפס איפה זאת את F-16, באמא שלך, איפה F-16? F-15 ועוד אחד, איפה? בא למטוס עם השלט, מה זה, גנבו לי את הטסות של הפנטום, יאללה, אתה רואה טייס ווארש, F-15 בשמיים, פום, אתה רואה נעל קטנה במנוע. אתה רואה מקסורי, כותב לו, no fear, מבסוט, למדתי אוטומציה ובקרה. תודה רבה לכם. ועכשיו